בסרטון הזה נראה לכם איך מכינים עיסת נייר לבנה שמקורה בנייר לבן ממוחזר, נייר לבן ממוחזר ממשרדים, גרוס במגרסת מיקרו וגם מגרסת פתיתים קטנה יכולה להיות. כל נייר לבן גרוס הוא טוב לנו. החומרים שנשתמש בהם הם יהיו מים חמים וסבון אנטי-בקטריאלי וכמובן דבק. אני משתמשת בדבק לבן, מה שנקרא דבק פלסטי. אפשר להשתמש גם בדבק טפטים, אני בחרתי להשתמש רק בדבק לבן. זה הנייר הגרוס שלנו, הוא נייר גרוס ממוחזר ממשרד. אליו אנחנו מוסיפים קודם כל סבון אנטי-בקטריאלי, לא המון, מספיק משהו כמו רבע כוס. ומתחילים להוסיף מים. את המים אנחנו מוסיפים במידה ומתחילים לערבב. בעצם המטרה שלנו שהפירורים של הנייר יהיו לחים. אנחנו לא רוצים ליצור פה מרק נייר, ככה הם סופגים יותר טוב את הדבק. אתם רואים שלא צריך להוסיף כל כך הרבה מים, בעצם רק בזה שאנחנו מערבבים את הפירורים, אנחנו מקבלים פירורים שמוכנים תכף ומיד לקבלת הדבק. אני משתמשת בדבק פלסטי, ואני מוסיפה כמות קטנה כל פעם, זאת כמות קטנה, ואני מתחילה ללוש. אני לשה וגורסת את הנייר בידיים שלי. אפשר להשתמש בשתי ידיים, אפשר להשתמש גם במפרקי האצבעות, וליהנות מכל רגע שאנחנו לשים כמו שלשים בצק. המטרה שלנו שבסוף הלישה לא נראה זכר לפירורים, בעצם הכל יהפוך לבצק אחיד ורך וחלק, לא רטוב מדי ולא יבש מדי. אתם רואים שלאט לאט העיסה מתחילה להפוך לדמוית בצק, אבל עדיין רואים שיש פירורים קטנים, יש זכר לפירורים שהיו לנו קודם. אנחנו נמשיך ונלוש, לא לעצור פה ולא להתעצל. כדאי לנו, כי בסוף תהיה לנו עיסה חלקה ונהדרת. אחרי כ5 עד 7 דקות לדעתי, מקסימום 10, יש לנו כבר עיסה מוכנה. התהליך הוא לא ארוך והוא מאוד ידידותי ונעים. זהו, יש לנו עיסה חלקה ואין בה שמץ של פתיתים. אנחנו יכולים עכשיו להתחיל וליצור. אפשר את העיסה לשמור בשקית ניילון במקרר, כאשר השקית ניילון מהודקת אל העיסה, רק שלא יהיה אוויר. אנחנו לא רוצים שיהיה אוויר. ברגע שהעיסה פוגשת את האוויר, מתחיל תהליך של התייבשות. אז לכן אנחנו נדאג שהעיסה תהיה עטופה וארוזה, ואז אפשר לשמור אותה ממש כמה שבועות במקרר שהיא טריה וטובה. ובזכות הסבון היא לא תתסוס ולא תרקב, יהיה לה ריח נהדר וכולם ישמחו לעבוד בה.